שלום לכם, יום טוב, עוד שיר ליום. הפעם שיר של מיקי אלפן שנקרא חזרה לשגרה. השגרה לא רוצה שיחזרו אליה, היא מעדיפה להמשיך להישאר לבד בלי אנשים סביבה. יכלה לישון צהריים ובערב לתפוס ראש על בר בצבע אדום, להנות מקציפת עשן מתמר לצלילי עזקה מענתזת. כעת המון אדם בדרכו חזרה אליה. ראשונים כבר הגיעו והם נדחקים בפתח, מנסים למצוא מקום טוב לפני שיגמר. והיא המסכנה לא יודעת איפה תניח את כל הרעש, גסות הרוח והאלימות שיביאו לה כמתנת חזרה. מיקי אלטמן כותב ומפרסם סיפורים קצרים ושירה. הוא שרת כקצין בכיר ועורך דין בשירות בתי הסוהר. הוא נשוי, אב לשלושה, וגם גילוי נאות, הגיס שלי. השיר הזה מדבר בעצם על הרצון שלנו לחזור לשגרה. אנחנו בוודאי בימי קורונה אלה מאוד מעוניינים לחזור לשגרה הרגילה שלנו, ולא ברור מתי היא תקרה. אנחנו כרגע בסגרים הולכים וגדלים, והמצב בוודאי הוא מאתגר, הוא לא פשוט לאף לא אחד מאיתנו, ואנחנו משתדלים לעשות את המיטב והמירב בתנאים הלא פשוטים שנכפים עלינו, מחמת איזה יצור זערער שאנחנו אפילו לא רואים אותו, ועדיין חייבים להתחשב בו היטב. מצד שני, השגרה, כמו שאנחנו מכירים אותה, היא לא מי יודע דבר מוצלח באופן מיוחד, במובן הזה שכמו שמיקי כותב, יש שם רעש, ויש שם גסות רוח, ויש שם אלימות, וכל אלה יחזרו אלינו בתור חלק מן החזרה לשגרה. אז ככל שהדבר הזה גם מבורך, הוא גם מביא איתו דברים פחות טובים. זיהום אוויר, זיהום מילולי, זיהום בהתייחסויות בין אדם למשנהו. וזו הזדמנות אולי ליהנות קצת מעט שקט. אולי השגרה לא כל כך רוצה שיחזרו אליה. אני אקרא שוב את חזרה לשגרה של מיקי אלטמן. השגרה לא רוצה שיחזרו אליה. היא מעדיפה להמשיך להישאר לבד, בלי אנשים סביבה. יכלה לישון צהריים ובערב לתפוס ראש על בר בצבע אדום, להנות מקציפת אשן מתמר לצלילי אזעקה מענתזת. כעת המון אדם בדרכו חזרה אליה. ראשונים כבר הגיעו והם נדחקים בפתח, מנסים למצוא מקום טוב לפני שיגמר. והיא המסכנה לא יודעת איפה תניח את כל הרעש, גסות הרוח והאלימות שיביאו לה כמתנת חזרה. שירו של מיקי אלטמן, מיקי מפרסם הרבה באינטרנט, תוכלו למצוא אותו שם, גם סיפורת, ואני חושב שתמצאו את הדברים מעניינים וכרגיל, תמחו בו ובאחרות ובאחרים אשר כותבים דברי שירה, דברי ספרות, גם בימים אלה הם תמיד ישמחו לקבל מכם משובים. כל טוב והמשך יום טוב.